אז בואו נתחיל. כשחשבתי לעצמי מה אנשים היו רוצים לקבל מסיור כזה, שהוא סיור מאוד מוזר במהות שלו, כן? להיות בחוץ ולראות את הדברים בעיניים ולהרגיש אותם, זה ממש משהו מאוד מאוד סטטי בישיבה, כל אחד בביתו ובקורסתו. וכשחשבתי מה אפשר לעשות, חשבתי שאנשים רוצים להרגיש שהם קצת בחול, קצת רוצים לפתוח את הראש, קצת לשנות אווירה. זה מה שאנחנו ננסה לעשות היום. ובואו פשוט נתחיל. אז יש לנו כאן ככה כמה תמונות כאלה לאווירה של אמסטרדם, ואפילו קצת ברווזים. יש כאן צילומים שצילמנו ממש אתמול, ככה פשוט הסתובבנו עם מצלמה במרכז העיר, וככה הקלטנו כל מיני דברים שהם אמסטרדם הכי קלאסית, הכי אהובה ופשוטה. יש באמסטרדם גם משהו מאוד פשוט, מאוד לא מתיימר. אז זה צילום של אחת התעלות, מצד ברווזים, סליחו לי על הטשטוש. יש כאן כמה צילומים מכיכר דם, הכיכר המרכזית של העיר, אופניים כמובן, ובואו נתחיל. אנחנו נמצאים עכשיו על אחד הגשרים הגדולים על נהר אמסטל, הנהר שנתן לאמסטרדם את שמה. אי שם, מתישהו לפני קצת יותר מ-1,000 שנה, נבנה סכר על נהר האמסטל, הדם על האמסטל, או אמסטל דם, או אמסטרדם. זה בעצם מה שנותן לעיר את שמה. נהר אמסטל, אורכו כ-30 קילומטרים, הוא זורם בתוך אמסטרדם דרומה, וזאת אחת הנקודות היפות ביותר בעיר לטעמי. והקשר לסיפור היהודי בנקודה הזו הוא שהגשר הזה שנקרא הבלאוברוך, הגשר הכחול, מהווה את הגבול הלא רשמי של הרוב היהודי לשעבר. איזשהו פתגם ביידיש שאמר, אתה לא יכול ללכת יותר מהגשר הכחול. אתה לא יכול להתרחק מהשכונה היהודית מעבר לגשר הכחול. הכוונה הייתה זה שהמקום שבו נולדת, שבו יש לך כל מה שאתה צריך ורוצה, בעצם נמצא בתוך השכונה היהודית, אין לך מה לחפש מעבר לגבול הזה. אז זה הבלאוברוך, הגשר הכחול. ההיסטוריה לא תנחה כל כך באמירה הזו, מכיוון שדי מהר יהודי אמסטרדם התחילו בעצם לעזוב את תא השטח היחסית מצומצם הזה, ועברו להתגורר גם במקומות אחרים בעיר. אבל כאן היה באופן לא רשמי רובע היהודי הישן. היו כאן בתי כנסת, היו כאן בתי מדרש, היו כאן תלמוד תורה. זה בעצם היה מרכז של החיים היהודים. דבר חשוב לומר, זה במידה מסוימת הלידה מחדש של הקהילה היהודית פורטוגזית כאן, מכיוון שהיהודים שהגיעו לכאן, כבר הזכרנו את זה, שהם היו יהודים שבמשך תקופה ארוכה חיו בפורטוגל כאנוסים, וכשהם מגיעים לכאן לאמסטרדם, בעצם במידה מסוימת צריכים ללמוד את הכל מחדש, וכאן הם בגלוי חוזרים ליהדות. כשהם עושים את זה אחרי כמה דורות שהם כבר לא חיו בצורה גלויה כיהודים, יש הרבה דברים שהם צריכים ללמוד. מכיוון שאין להם סמכות רבנית, אין להם הנהגה רבנית שיכולה ללמד אותם, ממש מזמינים רבנים שמגיעים ממקומות אחרים כדי שילמדו אותם מרחבי התפוצה הים תיכונית, אבל גם רבנים אשכנזים. אז יש כאן קהילה פורטוגזית שמזמינה אליה רבנים אשכנזים כדי שיבואו וילמדו אותה את מה שהם כבר קצת שכחו. אז אנחנו כאן קרוב לאזור של וטרלופלן, על שפת נהר האמסטל, אחד המקומות היפים ביותר בעיר. אני אסביר בקצרה, זה אולי המקום לתת איזשהו מבוא, ככה ממש על רגל אחת, על הנוכחות היהודית באמסטרדם. אנחנו נחזור על זה עוד כמה פעמים במהלך הוובינר, אבל כן חשוב לעשות כאן איזשהו סדר. בעצם זה לא שעד המאה ה-17 לא היו בהולנד יהודים. הייתה כאן נוכחות
בוודאי, היא הייתה אולי ספורדית כזאת, בכל מיני נקודות אולי פחות קשורות ביניהן, אבל הנוכחות המשמעותית של הקהילה היהודית באמסטרדם, בעצם נוכחות שמתחילה בסוף המאה ה-16, בתחילת המאה ה-17, כשמגיעים לכאן היהודים שבעצם מגורשים מספרד, הם מגיעים לפורטוגל, וכשיוצא הצו בפורטוגל, שבעצם מעמיד אותם בפני שתי ברירות, או התנצרות או גירוש, חלק בוחרים מרצונם בעצם לעזוב, ומגיעים לאמסטרדם. למה דווקא לאמסטרדם? כי באותה תקופה, זה בעצם תור הזהב, תקופת הפריחה של הולנד בהרבה מאוד מובנים, במובן הרעיוני, הרבה רעיונות פילוסופיים יוצאים מכאן, במובן הכלכלי, הולנד מנהלת ממש מסחר עם כל רחבי העולם, היא ממש בונה אימפריה כלכלית, והיהודים הפורטוגזים משתלבים בתוך הדבר הזה, הם מוצאים לעצמם ענפי תעסוקה, מביאים איתם ענפי תעסוקה מפורטוגל, ובעצם מתיישבים כאן. כאן בעצם הכל מתחיל בתחילת המאה ה-17, זו תחילת הנוכחות היהודית באמסטרדם. הראשונים שמגיעים הם יהודים פורטוגזים, אבל כשעמדנו על הגשר, הזכרתי ביטוי ביידיש, אז איך יהודים פורטוגזים מדברים יידיש? הם לא מדברים יידיש. מי שכן מדבר יידיש, זה היהודים האשכנזים, שמגיעים כמה שנים אחרי הפורטוגזים, והמניעים שלהם להגעה להולנד שונים לגמרי. זאת אומרת, אם הפורטוגזים מגיעים כמחפשים הזדמנויות כלכליות, והם גם מחפשים איזשהו חופש דתי, אז האשכנזים שמגיעים ממזרח, הם בורחים מפרעות, הם בורחים מפוגרומים, והולנד מציעה להם איזשהו מקלט, וככה לאורך שנים ארוכות, מתקיימות כאן שתי קהילות כמעט מקבילות זו לזו. הקהילה הפורטוגזית היא בדרך כלל קטנה יותר, ועמידה יותר, עשירה יותר, יותר עם איזה self-esteem כזה, ולצידה עומדת הקהילה האשכנזית, שהיא פחות עמידה, יותר נתמכת ונסמכת על כספי הסעד של הקהילה, אבל זה בעצם לאט לאט מה שבונה את הנוכחות היהודית באמסטרדם. הפורטוגזים לצד האשכנזים, זו הסיבה שהיידיש לאט לאט הופכת להיות השפה הנשמעת ברחובות הרוב היהודי, מכיוון שהאשכנזים עוברים במספר שלהם את הפורטוגזים. אז זה ככה משהו שחשוב להבהיר. הנה כאן צילמנו לכם סירה שעוברת באמסטל, וככה ניסינו קצת לתת תחושה של יום-יום. הנה זה על הבלאוברוך, אנשים רצים, רכבים על אופניים, כיף פה, אנחנו מחכים שתבואו. אז ואם דיברנו קודם על גשר, אז הנה עוד איזו נקודה קטנה על גשר אחר פעם, קרוב לשם, משהו כללי על גשרים ותעלות באמסטרדם. יש באמסטרדם למעלה מ-1,000 גשרים, וחלקם הם גשרים נפתחים, גשרים שמרימים אותם כשסירות רוצות לעבור מתחת לגשר. אחד מהגשרים האלה זה הגשר שעליו אנחנו עומדים, זה בעצם גשר מתרומם, אפשר להרים את הגשר וסירה יכולה לעבור מתחת, ותשימו לב לצינור הזה שמשפריץ מים על הגשר. זה משהו שהעירייה מארגנת בימים חמים, כדי שהחיבורים של הגשר לא יתחממו יתר למידה של הרכבת, אז את כל הקונסטרוקציה הזאת צריך מדי פעם לקרר, כדי כשיהיה צריך להרים את הגשר, הוא בעצם לא יתרחב יתר על המידה, ואז אי אפשר יהיה להרים אותו. אז בנים חמים, ממש יושבים פה חבר'ה, שזה התפקיד שלהם, יושבים ומסתכלים שמקררים את הגשר. פעם מטושטש, אבל אתם רואים, חברים, את הגשר, תסלחו לי על הטשטוש של התמונה, אבל תראו את ה... החדרון הקטן הזה שאני מדביעה עליו עכשיו, החדרון הזה הוא בעצם הוא מלון, הוא חדר קטן שאפשר לישון עליו ממש על התעלה, לא רואים את זה טוב, בואו נעבור על זה. והנה אנחנו מגיעים למשמעותה של הנוכחות היהודית באמסטרדם לאורך הדורות, שימו לב לשתי מין כרזות כאלה, פרסומות, התחתונה, מיד זומר מוקום כתוב כאן, וזו בעצם פרסומת לאיזושהי תוכנית קיץ, מיד זומר זה אמצע הקיץ,
איזושהי תוכנית, יש פה כל מיני מוזיקה וספורט וכל מיני דברים מהסוג הזה. זאת כרזה שתלויה ברחבי העיר, בעצם תוכנית שהתחילה ברביעי ביולי, הסתיימה ב-16 באוגוסט לפני יומיים. למה אני מביאה לכם את זה? בגלל המילה מוקום. בגלל המילה מוקום, שהיא מילה שמקורה ביידיש. מוקום הוא מקום, וזה הכינוי שיהודי אמסטרדם נתנו לעיר שלהם. כלומר, הם קראו לאמסטרדם מוקום. אם אמסטרדם נקראה מוקום, אז שאר הולנד הרבה פעמים נקראה וגם נקראת עד היום מדינה. אז יש את מוקום, שזה העיר, את הקהילה של מוקום, את הקהילה היהודית של אמסטרדם, ויש את מדינה, שזה שאר הקהילה היהודית ברחבי הולנד עצמה. למה הדבר הזה הוא מגניב בעיניי? כי יש כאן ממש מילה, שהיא מילה לחלוטין, שמגיעה מיידיש, מגיעה בעקבות הנוכחות היהודית הכל כך משמעותית כאן לאורך הדורות, והיא מילה שהיום נכנסה לשימוש הכי יומיומי. אמרתי לכם, זה כרזה ממש ממש מעכשיו, משתמשים במילה מוקום כדי לציין את אמסטרדם. מוקום היא לא המילה היחידה שנכנסה מיידיש להולנדית, יש עוד כמה כאלה. למשל, יש פה כמה מילים, שהן מילים בעיקר מתחום העסקים והמסחר, ולפעמים גם כל מיני מילים שאומרות, למשל, כמו שימו לב, המילה חנף. זה, כותבים את זה עם ג'י, אוי, רגע, כותבים את זה עם ג'י, אבל בהולנדית הג'י מבוטא כ-ח, ולכן את המילה הזו מבטאים חנף, והכוונה היא גנב, או חסיוכטן, שזה אומר שחטו אותו, הוא נותר בלי כלום, או חורכם, חורכם זה חכם, וזה גם כן מגניב, כי זה ממש מילה שמשתמשים בה, למשל, יובל, אישי היקר שיחיה, יובל אם אתה רואה אותי, אז בעבודה קוראו לו חורכם יובל, הוא באמת חכם, אבל גם ההולנדים משתמשים במילה הזאת חורכם, או יתן, יתן, מהמילה יד, כמו לשים יד על משהו, כמו לגנוב. עכשיו, המילים האלה הן אומנם בעברית, הן חלק מההולנדית, אבל המשקל והצורה של המילים ההולנדיות, הן לא כולן בשימוש, וצריך לדעת איפה לשלב אותם, כי זה לא שאם היום תבוא למישהו ותגיד את החנף, אז ממש יבינו אותך. פעם זה היה יותר נפוץ ויותר ככה בז'רגון המקומי. אבל יש ממש רשימה, ויש אנשים שמתעסקים בדבר הזה, זה די מדהים. הם פשוט עושים רשימה של כל המילים הידישאיות שנכנסו לתוך השפה ההולנדית, שוב, בגלל הנוכחות הכל כך משמעותית היהודית כאן. בואו נמשיך. אנחנו נמצאים בכניסה לבית כנסת הפורטוגזי, זה מבנה מאוד מרשים, נכנס ב-1675, ואני רוצה להזמין אתכם לצפות בסרטון קצר, שהוקרן לפני מספר שבועות בתוכנית התיירות של ערוץ 20. מכיוון שהתוכנית צולמה ושודרה ערב 9 באב, אז גם התייחסויות שם הן התייחסויות ל9 באב, אבל בעצם זה גם נותן איזושהי תמונה של בית הכנסת. אם תשמעו אותי שם אומרת דברים שכבר אמרתי, אז תזרמו, בסדר? זה פשוט כי לפעמים דברים קצת חוזרים על עצמם, אבל זה טוב ללמוד ככה. אוקיי. שלום לצופי תוכנית התיירות של ערוץ 20 וברוכים הבאים לאמסטרדם. קוראים לי יולי, וכאן מאחוריי נמצא פתחו של בית הכנסת הפורטוגזי. בית הכנסת הפורטוגזי נחנך כאן במקום הזה בשנת 1675, בשבת נחמו שמגיעה מיד אחרי 9 באב. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך זה שבתוך אמסטרדם, בבירת הולנד, נמצא בית כנסת שנקרא בית הכנסת הפורטוגזי. וזאת משום שבתחילת המאה ה-17 מגיעה לכאן קבוצה גדולה של יהודים שמחפשת גם הזדמנויות כלכליות וגם איזשהו מקום שבו הם יוכלו אחרי דורות של חיים כאנוסים לחיות חיים יהודיים גלויים. אמסטרדם מספקת לקבוצה הגדולה הזאת של יהודים מפורטוגל את האפשרויות האלה, וכאן במרכז העיר ממש הם בונים את המבנה המאוד מרשים הזה, שמיד אנחנו ניכנס ונגלה את הסודות הקטנים שלו שמספרים לנו גם על הקשר של המקום המאוד יפה והמיוחד הזה לירושלים.
אז זה בית הכנסת, וגם אנחנו נבדוק ממש ממש טוב, אנחנו לא נמצא בו ולו מתג חשמל אחד. הוא מואר כולו באור יום, בשמש, וכשהתפילות מתקיימות כאן בערב, מודלקים כאן למעלה מ-1,000 נרות שנמצאות כאן מאחוריי בתוך הנברושות נחושת המקוריות מאז המאה ה-17. יש כאן מקום למעלה מ-1,200 גברים, כאן למטה בעזרת הגברים, ועזרת הנשים שנמצאת מאחוריי, בה יכולות לשבת למעלה מ-440 נשים. גם היום, מלבד התפילות של שבת ותפילות של חג, נערכים בו אירועים שמרכזים סביבם את אנשי הקהילה היהודית באמסטרדם רבתי, וגם אירועי תרבות שונים מתקיימים. כך למשל, אחת לחודש, לא בימים האלה של הקורונה, אבל בימים כתיקונם, אחת לחודש נערך כאן קונצרט לאור נרות. מגיעים כאן הרכבים קאמרים שונים, והרכבים מכל מיני מקומות בעולם, ומנגנים כאן במקום הזה, והאקוסטיקה כאן היא ממש מדהימה. לפני שנה, אנחנו חגגנו כאן, יחד עם בנינו שבדיוק סיים כיתה א', ועם כל הכיתה שלו וההורים והסבים, חגגנו כאן מסיבת סידור. הוא קיבל את הסידור הראשון שלו כאן בבית הכנסת הפורטוגזי, וזה באמת היה אירוע מאוד מרגש. יש פה גם חופה, היא נמצאת כאן מאחוריי, ונערכות כאן גם בריתות ובר מצוות ושאר אירועים שבעצם מרכזים את הקהילה סביבם, ובעצם הופכים את המקום הזה לא רק למרכז דתי, אלא גם לאיזשהו מרכז תרבותי של אנשי הקהילה היהודית בכלל באמסטרדם ובהולנד. הרבה פעמים נשאלת השאלה, מה קרה לבית הכנסת הזה במלחמה? איך זה שהוא לא נפגע? איך זה שהכובש הנאצי לא החריב אותו? אז נקודה קודרת בהיסטוריה של אמסטרדם ושל הולנד זה באמת העניין הזה, ובאמת הייתה כאן איזושהי תוכנית, לנאצים הייתה תוכנית להשתמש במבנה של בית הכנסת כדי לכנס כאן את היהודים לפני שהם נשלחים מכאן אל המחנות, ובסוף התוכנית הזו נגוזה, הם עברו להשתמש אמנם במקום אחר, אבל בית הכנסת הזה נשאר ולא נפגע. כלומר, גם אנשי הקהילה הלא יהודית באמסטרדם במהלך מלחמת העולם השנייה ראו במקום הזה את הערך שלו, את הערך האדריכלי והתרבותי, וגם הגרמנים באותה תקופה החליטו שלא לפגוע בו. שני עניינים חשובים נמצאים כאן שנוגעים ישירות לימים שבהם אנחנו נמצאים, לימי בין המצרים ולתשעה באב. אחד מהם זה כמובן הזכר לחורבן שנמצא בכל בית יהודי, בוודאי במבנה הציבור. זה בעצם הקורה הזו שתומכת בעזרת נשים, ואתם יכולים לראות שהיא בעצם לא צבועה עד הסוף. יש כאן איזשהו חלק שנראה כאילו הוא משופשף. זה הזכר לחורבן שנמצא כאן בבית הכנסת, ומנהג נוסף נוהגים בתשעה באב זה לחסות את ארון הקודש שנמצא כאן מאחוריי, ואת הבימה שנמצאת כאן מימיני בבדים שחורים בימי תשעה באב. אוקיי, אנחנו נראה את זה ממש בלייב. זה צילום מבית הכנסת בתשעה באב האחרון, לפני שבוע וחצי. מה שקורה באמת בתשעה באב, זה שאתם תוכלו לראות, זה שהנרות דולקים, אבל לא כולם. לא כל הנברושות בעצם מלאות בנרות, רק חלק, התאורה ככה היא יותר צנועה. וחלק מהאנשים יושבים על הרצפה, אבל לא כולם. זה משהו שגם כן ההנהגה של הקהילה הדגישה, אין כאן מנהג לשבת על הרצפה, למרות שבכל זאת אפשר לראות אנשים שיושבים על הרצפה, פה תכף תראו את זה בצד ימין, אבל לא כולם. אז הרוב כן יושבים על ספסלים. בואו נראה תפילת תשעה באב בבית הכנסת.
שימו לב, המצלמה עוברת עכשיו, מראה את הנברשות, ועכשיו עוברת ומראה מצד שמאל את ארון הקודש. קשה קצת לראות, אבל הוא בעצם מכוסה בבד שחור. לא תמיד זה ברור, אפילו אחרי שמזכירים את זה בפעם הראשונה, שבבית כנסת הזה בעצם אין חשמל בכלל. אז יש אור שמגיע מהחלונות, ועכשיו יש אור נרות, אבל אין כאן מתג. אין שום דבר, שום דבר חשמלי במקום הזה. בתחילת המאה ה-20, באמת הועלתה השאלה, היא עולה מפעם לפעם, האם כן כדאי אולי לחשמל את בית הכנסת הזה, ואיך שההצעה עולה ככה היא יורדת, כי באמת הייחודיות המאוד מאוד גדולה של המקום הזה, זה באמת שהוא ככה, הוא נשאר ככה בדיוק כבר 350 שנה. אז בואו נמשיך. שימו לב, זה מבנה בית הכנסת הפורטוגזי, כן, זה צד, צד, הצד שלו, בעצם אחד הקירות שלו. למעלה, מתחת למבנה של בית הכנסת, יש את שורת מין שורה כזאת של בתים נמוכה, וכאן מלפנים יש פסל. הפסל הזה מספר סיפור מיוחד, זה לוקח אותנו עכשיו להיסטוריה, לסיפור הכואב של שואת יהודי הולנד, של שואת יהודי אמסטרדם, ונאמר על זה במאמר בסוגריים, נתונים מאוד מאוד כואבים, כי אחוזי ההשמדה כאן בהולנד, הם, כלומר, אחוזי ההשמדה הגבוהים מהולנד זה פולין, אפילו בצרפת הושמדו פחות יהודים ממה שהיה כאן, קרוב ל-80% מיהודי הולנד הושמדו, זה מספרים שקשה להקל אותם, והצד השני של הסטטיסטיקה האגומה הזו, זה שבהולנד יש גם מספר מאוד מאוד גבוה של חסידי אומות עולם. רק השבוע, ממש ביום חמישי, בעזרת השם, אנחנו נוסעים לכפר שנקרא ניולנדה, בצפון מזרח הולנד, ולכפר הזה סיפור מדהים, כי במהלך המלחמה, כל משפחה שם הסתירה בביתה לפחות יהודי אחד, בהוראה של הכומר המקומי, מכיוון שכל משפחה הסתירה לפחות אחד, אף אחד לא הלשין. ובאופן הזה הם הצליחו להציל למעלה מ-200 יהודים. כל הכפר קיבל עוד חסידי אומות העולם מיד ושם, אז זה סיפור מדהים. ויש עוד הרבה כאלה, אבל המספרים לא הצליחו, כן? לא לאזן אחד את השני, לא... בקיצור, מספר המצילים, היה כזה, ואחוזי השמדה היו כאלה, מאוד מאוד גבוהים. המקום הזה, על כל מקרה, נחזור לכאן, זה פסל. מי שאנחנו רואים כאן זה איזשהו איש שהוא כמו איזשהו סבר כזה בנמל. זה פסל שעומד כאן כבר די מזמן, הוא נחנך בשנת 1952, המלכה הקודמת, בעצם סבתא של המלך הנוכחי באה לחנוך את הפסל. והתאריך שמופיע על למרגלות הפסל של, לא רואים מכאן את התאריך, אבל אני אספר לכם, כתוב שם 25 בפברואר 1941. ב-25 בפברואר 1941, באמסטרדם ובערים אחרות בהולנד, פרצה שביתה. זאת הייתה שביתה שהתחילו אותה עובדי הנמל, ובעצם הייתה שביתה של פועלים, ואחר כך השביתה התפשטה גם לערים אחרות בהולנד, היא התחילה באזור של הנמל באמסטרדם והתפשטה למקומות אחרים. על מה הייתה השביתה? השביתה הייתה כשביתת מחאה, כי כמה ימים קודם לכן, הנאצים עוצרים, מוציאים מהבתים, ומעמידים כאן, בכיכר הזו, יותר מ-420 גברים יהודים, הם מעמידים אותם שם במסדר התעללות כזה, במשך כמה שעות, ואחר כך כל הגברים נלקחים מכאן, וכולם נהרגים,
כולם נרצחים בטרזנשטאט, ההודעות על מותם מתחילות להגיע כמה ימים לאחר מכן, וכשכולם מתחילים להבין מה קרה, אז פועלי אמסטרדם מניחים את הכלים שלהם ויוצאים לשביתה. כל שנה, ב-25 בפברואר, סמוך לפסל הזה, נערכת עצרת, עצרת רשמית מאוד מהוקצת, מאוד מכובדת, שנועמים בה נציגים של כל הגופים הרשמיים, ראשת העיר נועמת כאן, ונציגים של מקומות אחרים, בעצם להזכירים את השביתה הזו, שהיא השביתה הראשונה והיחידה, בקנה מידה כזה, השביתה הראשונה והיחידה באירופה, כמחאה על מה שנעשה ליהודים. אלה תמונות, הנה זה, צילום אולי יותר טוב מהקודם, צילום מעצרת השנה, ב-25 בפברואר השנה. מעניין לראות שהעצרת הזו, יש לה אופי מאוד כללי כזה, קוסמופוליטי, כן? כלומר, מדברים כאן לאו דווקא לסיפור היהודי, למרות שזה היה הטריגר, מכאן זה התחיל, אבל מדברים כאן על איזשהו שוויון בין בני אדם, ולשל כולם יש מקום, ודברים לעולם לא יחזרו על עצמם בשום צורה כלפי אף אחד. אז כל שנה באמת המקום הזה מתמלא בזרי פרחים ונציגויות של, של הרשויות. אוקיי. תמונה של אופניים. לא תמונה של אופניים. ילד מאכיל יונים. סתם שיהיה לכם כזה נחמד. ואנחנו מגיעים לברוך שפינוזה. ברוך שפינוזה או דה שפינוזה, הוא אולי אחד היהודים המפורסמים ביותר, אם לא המפורסם, שמגיע מאמסטרדם, והוא נולד קרוב לגשר שעליו עמדנו בהתחלה, בבית שהיום כבר לא קיים, אבל הנוכחות של שפינוזה כאן קיימת גם קיימת. הוא צאצא למשפחה של הנוסים שהגיעו מפורטוגל, הוא מגיע לכאן, ובגיל מאוד מאוד צעיר מסתבך. או, הנה, יש פה אפילו סרטון שמדבר על זה. אחד היהודים החשובים והמוכרים יותר, שנולדו וגדלו ופעלו כאן באמסטרדם, הוא ברוך, או בנטו שפינוזה, בנדיקטוס שפינוזה, שנולד כאן בבית שהיום הוא כבר לא קיים, אבל למד בעבר, במאה ה-17, כאן במקום הזה, באתר של בניין העירייה. שפינוזה היה צאצא למשפחה שהגיעה מפורטוגל, משפחת בעלי עסקים, והם השתכנו כאן באזור שבו, שאליו הגיעו רוב היהודים מפורטוגל לכאן לאמסטרדם, ובגיל מאוד מאוד צעיר הוא בעצם הוקע, הוקיעו אותו מהקהילה, סילקו אותו מכאן, בגלל הדעות שלו, שהיו דעות שבאותה תקופה הקהילה היהודית החדשה, שרק נולדה בעצם כאן מחדש, באותה תקופה הקהילה היהודית פשוט לא הייתה יכולה לסבול את הרעיונות הפילוסופיים שלו, שבהמשך הניחו את הבסיס, כן, להשקפה הזו, אבל באותה התקופה השאלות שהוא העלה היו ממש בלתי נסבלות מבחינת הרבנים כאן, ככה שבגיל מאוד מאוד צעיר, גיל 23-24, נכתב כנגדו כתב חרם, והוא בעצם גורש מהקהילה. יש האומרים ששפינוזה בכלל לא נכח במעמד הזה שבו הוא הוחרם, כלומר הוא הוחרם וגורש מתוך הקהילה בלי שהוא נכח בכלל במעמד הזה, והגירוש הזה נעשה על ידי פרנסים, כלומר, המנהיגות היותר חילונית, לא חילונית, המנהיגות הלא רבנית, כן, של הקהילה שבעצם גירשה אותו מכאן. והדבר המעניין, ולמה בכלל אנחנו עומדים פה במקום הזה, זה מה שאנחנו רואים פה עכשיו על הרצפה. ומה שאנחנו רואים על הרצפה, זה ציטוט ציטוט מפורסם, כן, מהדברים שלו בהולנדית, שמה שאומר שהתפקיד של הפוליטיקה, של ההנהגה, זה לא לשלוט, אלא לשחרר את כולם מן הפחד. וזה מעניין שהמילים האלה מופיעות דווקא כאן, בתוך בניין העירייה, בתוך בניין עיריית אמסטרדם. תפקיד ההנהגה זה לא לשלוט אלא לשחרר את כולם מן הפחד אל הדבריו של שפינוזה. ועכשיו אנחנו הולכים בעצם בתוך בניין העירייה, שזה בניין גדול מאוד שנבנה באתר שבו הייתה
בעבר השכונה היהודית, וכל זה בעצם, כשאני אומרת בעבר, אני מדברת על ימי המלחמה. אז זה באמת ככה איזושהי התייחסות לשפינוזה. שפינוזה, בוא נראה את זה, רגע. יש כאן פסל נוסף שלו, שעומד גם כן ממש במרכז העיר, מאוד סמוך לכיכר העירייה, על שפת האמסטל. רואים כאן ילדים באיזושהי פעילות בסיור לילדים שעשינו פעם, בעצם אמורים להקיף, לראות כמה הגלימה שלו, של שפינוזה, היא גדולה ורחבה. יש כאן כל מיני ציפורים כאלה שיושבות על הגלימה שלו, ובעצם מסמלות את חופש המחשבה, כן? וגם כאן, לא רואים את זה, אבל פה למטה כתוב שעוד פעם, המדינה אמורה לשחרר, החופש, כן, המטרה היא החופש, חופש המחשבה. ושפינוזה עכשיו הוא מתיישב מצוין עם המורשת הליברלית של אמסטרדם, כן, חייבת, תן לחיות, תהיה מה שאתה מאמין בו ובלבד שתכבד אחרים, עכשיו מתיישב יופי. אבל לפני 400 שנה, זה היה קצת יותר מסובך, במיוחד שזאת הייתה קהילה חדשה, שממש בזה הרגע נולדה, וצריכה לבסס את עצמה, לא הייתה יכולה לסבול את האמירות האלה שממש מוטטו את הבסיס של מה שהם ניסו לבנות. אוקיי. יש כאן בניין שהוא בעצם בניין די מודרני ובלי איזשהו ייחוד מסוים, אבל אני רוצה להגיד מילה על השלט הזה שנמצא כאן, שבעצם מספר בהולנדית כמובן שמשנת 1618 עד שנת 1675 פה בבניין הזה, על המקום הזה, היה בית הכנסת הציבורי הראשון של אמסטרדם. המשמעות של המילה הזאת, בית הכנסת הציבורי הראשון, בעצם לוקחת אותנו אחורה ומספרת לנו מה היה כאן ממש בתחילת בואם של היהודים הפורטוגזים לאמסטרדם, מכיוון שלקח קצת זמן עד שהיהודים הפורטוגזים היו יכולים באופן גלוי לחיות חיים יהודיים, ולפני שהם היו יכולים לעשות את זה באופן פתוח וגלוי, ולפתוח כאן בניין ציבורי כזה, התפילות והמניינים התקיימו בתוך הבתים פנימה. בשנת 1931 הבניין הזה הורד מכאן, ונבנה כאן בית דירות מודרני לחלוטין, אבל בכל זאת הייתה החלטה של הקהילה היהודית ושל העירייה לתלות כאן את השלט הזה כדי קצת לספר מה היה כאן בעבר, וזאת החלטה שהיא החלטה ברמה העירונית, ברמה ההיסטורית, החלטה חשובה, כי אילולי השלט הזה בכלל לא היינו יודעים את זה. יש כמה תמונות שמראות איך בית הכנסת הזה היה נראה פעם, ואנחנו נפנה מכאן לשוק ווטרלופלן. אוקיי, אז לפני שנגיע לשוק ווטרלופלן, יש כאן תחריט, בערך משנת 1665 זה 10 שנים לפני שנחנך בית הכנסת הפורטוגזי. הנה כתוב כאן, דר יורדן טמפל אוף סינחוכה, כן? זה נמצא כאן, וזה בעצם היה בעבר בניין מאוד מאוד גדול. קשה לדמיין, כי בתצלום לפני כן רואים משהו מאוד מודרני, זה בניינים משנות ה-70. אבל המיקום זה אותו המיקום, ותסתכלו איזה יופי, הוא גם מזכיר במשהו בית הכנסת הפורטוגזי, כן, יש כאן את ההחסדרות האלה משני הצדדים, זה בעצם בית כנסת דו-קוטבי, כן, יש כאן את הבימה, ויש כאן את ארון הקודש, יש עזרת נשים שהיא למעלה, בית הכנסת הפורטוגזי, כמו שהוא היום מאוד מזכיר את התכלית הזה. אז עוד פעם, בית הכנסת הציבורי הראשון באמסטרדם, למה ציבורי, שוב, כמו שכבר אמרנו מקודם, לקח זמן ליהודים לצאת עם היהדות שלהם, עם הטקסיות החוצה, ולפני כן אלה היו מניינים פרטיים, קצת בדומה של מה שהיה מיד אחרי הרפורמציה, כן, גם הקתולים נאלצו ככה קצת להחביא את עצמם, אז היהודים בסיפור הזה לא שונים, זה לקח זמן לצאת עם זה, והנה אנחנו בשוק באתי לישראל.
אז אנחנו נמצאים עכשיו בשוק ווטרלו פליין, במרכז העיר ממש, וזה בעצם נחשב לשוק הפשפשים, או שוק העתיקות, אם תרצו, לאחד מהעתיקים ביותר באמסטרדם, אם לא העתיק ביותר בעיר. והקשר של היהודים למקום הזה, זה שעד המלחמה, זה היה שוק במרכז השכונה היהודית. הקונים היו יהודים, הרבה מהמוכרים היו יהודים, השוק היה סגור בשבתות, היום הוא סגור בימי ראשון, וגם הסחורה שהייתה כאן בשוק, הייתה בעצם סחורה של שוק, דומה לשוק מחנה יהודה או שוק הכרמל, שוק פירות וירקות ובשר ודגים, בעוד שהיום, כמו שאפשר לראות, זה שוק של כל מיני סחורות מסוג אחר, בגדים ואולי תכשיטים ודברים מהסוג הזה. אחרי המלחמה, כשמעטים היהודים שחזרו לאמסטרדם, היה עדיין אפשר למצוא כאן ובשווקים אחרים ברחבי העיר, היה אפשר למצוא ציוד, חפצים, שהגיעו מדירות של יהודים, שבעצם נעזבו במהלך המלחמה, והתפזרו בכל מיני מקומות בהולנד, באמסטרדם, בעולם בכלל. אז היו יצירות יקרות מאוד שנמכרו במחירות פומביות, שנלקחו מבתים של יהודים, אבל היו גם סתם כל מיני פיצ'פקס כאלה שפשוט התפזרו בשווקים. ואנחנו מכירים עדויות של אנשים שמספרים, יהודים שחזרו לכאן, בני המשפחה שלהם, שבעצם הסובבו פה בין הדוכנים וחיפשו אם יש משהו שהם יכולים למצוא, אולי במקרה שניצל והגיע מהבית שלהם. היום אפשר לראות כאן אולי כל מיני חנוכיות כאלה, אבל אין איזה קשר, לאז, זה דברים מאוד מאוד פשוטים. היום כדי להיות כאן מוכר בבעל בסטה, בשוק ווטרלו פליין, אתה צריך להיות מאוד מאוד מסודר, להגיע לעירייה ולהירשם ולקבל אישור של בעל עסק, לא כל אחד שבא לו יכול לבוא ולמכור כאן דברים. וזה בעצם שוק שאפשר למצוא פה כל מיני, יש פה תכשיטים ו... כל מיני בגדים, תיקים, נחמד להסתובב כאן יום אחד, כשתגיעו לאמסטרדם, אז תוכלו לראות את זה. ודבר נוסף, שאפשר לומר על כל האזור הזה, אנחנו נראה את זה גם במפה, שזה בעצם מהמקומות הראשונים שבהם יהודי אמסטרדם התיישבו כשהם הגיעו לכאן במהלך המאה ה-17, ממש בסוף המאה ה-16, תחילת המאה ה-17, יהודים מגיעים מפורטוגל ומתיישבים, יושבים פה באמסטרדם ממש ממש באזור הזה. בהתחלה הוא נקרא פלוינבורג, שהכוונה במילה הזאת זה בעצם מקום שהיה מועד להצפות. נהר אמסטל עובר כאן ממש דקה מאיתנו, והנהר היה כל הזמן באופן תדיר עולה על גדותיו ובעצם מציף כאן את האזור הזה. ולכן המקום בהתחלה היה נקרא פלוינבורג, שזה מזכיר קצת את המילה האנגלית פלאד, כמו הצפה. את השם ווטרלו פליין, המקום הזה קיבל אחרי הקרב האחרון של נפוליאון, שבו בעצם סיים ככה את הקריירה שלו, קרב ווטרלו פליין, ווטרלו, סליחה, והמקום היה נקרא כאיזושהי נכבה לנפוליאון, ולכן המקום נקרא ווטרלו פליין. אז כמו שהגברת כאן אמרה, זה באמת היה מקום שהתחיל כשוק, ודווקא מווטרלו פליין, באמסטרדם יש לנו תיעוד ממש טוב של הרבה מאוד צילומים ישנים, בואו נראה כמה מהם, זה צילום לא ישן, זה צילום של איש ממש ממש מאתמול, אבל הנה, תסתכלו, יש כאן תמונה מ-1950, אנשים בדומה להיום, מסתובבים אופניים, מחפשים כל מיני דברים, עוד תמונה נוספת, גם כן, ממש שוק, קצת יותר אפילו צפוף מהיום, ושימו לב לתמונה הזו, יוצא וייק, או בגרמנית, יודן וירטל, 1943. הגרמנים מגיעים להולנד בשנת 1940, ולוקח זמן עד שהטבעת מצטמצמת מסביב לצווארם של היהודים, אבל 1943 זה כבר עמוק, לתוך הפינוי, לתוך ההשמדה. זה מתחיל יחסית מאוחר, כי רק כשנתיים אחרי שהגרמנים נמצאים כאן, הם מתחילים ממש באופן שיטתי להתחיל לפנות את היהודים,
השנתיים הראשונות עוברות אמנם עם הגבלות ועם הצרת צעדיהם, אבל לא בצורה אבל לא בצורה קיצונית. זה לוקח קצת זמן, אבל הנה כאן, זה כבר 1943, שלט שכונה יהודית. יהודים מרחבי הולנד כולה מגיעים לאמסטרדם, ובעצם הופכת להיות מאוד מאוד צפופה. לא היה כאן גטו, במובן כמו, כמו שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, וזה לא היה מקום סגור, כן היו חוטי תאי לפעמים, אבל זה היה מקום שכן יכולת לצאת וכן יכולת להיכנס, וגם השליטה הפיזית של, של השמירה הגרמנית הייתה יחסית פשוטה, כי תחשבו שבעצם כל העיר מרושתת בתעלות. ברגע שאתה מעמיד שומר בכל קצה של תעלה, בכל קצה של גשר, אתה שומר את כל מי שנמצא שם בפנים, ההפרד ומשול באזור הזה מאוד מאוד פשוט יחסית. דבר נוסף שמאוד סייע לבצע את המשימה הגרמנית כאן זה המיפוי. בתחילת הכיבוש הגרמני, הרשויות ההולנדיות מגישות, מגישות ל, ל, לשלטון מפה, נקראת מפת הנקודות, ובמפת במפת הנקודות, אין לי אותה כאן, אבל בעצם זאת מפה של אמסטרדם, שבה כל 10 יהודים מסומנים בנקודה. ורואים את המפה שחורה מרוב נקודות. במצב כזה, אתה יכול להגיע לכל אחד. אף אחד לא יכול להימלט. מנגנון הבירוקרטי, מנגנון הרישום, מנגנון הסדר הבירוקרטי המדהים הזה, שיחק לידיים הגרמניות, הם לא יוכלו לצפות ליותר מזה. אז זה גם אחת הסיבות לזה שהאחוזים פה גבוהים כל כך. יש עוד הרבה סיבות, יש סיבות נוספות, הדבר הזה מורכב, אנחנו ממש ככה נוגעים על קצה, על קצה המזלג. אז זה בסביבות ווטרלו פליין, והנה עוד אחת, עוד תמונה גם כן, אותו דבר, בעצם שלט שמראה שזאת שכונה יהודית. התהלוכה הזו כאן, זו תהלוכה מחודש ינואר האחרון, תהלוכה שקטה, שמתחילה בבית הכנסת הפורטוגזי ומגיעה לאנדרטה, שנקראת נויט מיר אושוויץ, לא עוד אושוויץ. בואו נדבר על זה. אנחנו נמצאים ביחסית במרכז העיר של אמסטרדם. בית הכנסת הפורטוגזי כאן כמה דקות מאחוריי, ופה, לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, יש כאן איזושהי אנדרטה שמזכירה את אברהם ורטהיים, שעל שמו גם נקרא הפארק. אברהם ורטהיים היה יהודי, שתרם הרבה לעיצוב ולנראות בעצם של העיר אמסטרדם בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. הסיפור המעניין שקשור למלחמה, מלחמת העולם השנייה ולפארק הזה, זה שכשהגרמנים הגיעו לאמסטרדם, הם בעצם שינו את השמות של רחובות ומקומות שהיו נקראים על שם יהודים, ונתנו להם שמות אחרים שלא קשורים ליהודים. וככה הם לקחו את הפארק הזה שנקרא על שם אברהם ורטהיים, ושינו לו את השם, פשוט קראו לו איזשהו פארק הגן, טאון פארק, זה נקרא בהולנדית, שזה היה איזשהו צעד של בעצם, גם כן צעד בתוך המכלול הזה של הדיכוי היהודי שהגיע לכאן לאמסטרדם. אחרי המלחמה, העירייה החזירה את השם הקודם, והיום הפארק נקרא פארק ורטהיים, וזה בעצם אחד הפארקים הראשונים, אחד הפארקים הציבוריים הראשונים כאן באמסטרדם. אמסטרדם, ממש מקום נחמד, תמיד יש פה כלבים שמטיילים, ונעים ככה לשבת פה. מצד שני, יש פה גם פיסת היסטוריה כואבת יותר, וזה האנדרטה הזאת שנמצאת כאן מאחוריי. יש כאן מראות שבורות שנמצאות על הרצפה, ואיזשהו קיר זכוכית שעליו כתוב בהולנדית נויט מיר אושוויץ, לא עוד אושוויץ. זאת עבודה של אומן הולנדי בשם יאן וולקנס, ששם את יצר את האנדרטה הזאת בשנות ה-70, ומעניין זה מה קורה לה במשך השנה. במשך השנה היא קצת מוזנחת ויש עליהם עולים שנופלים ולא מאוד משקיעים בניקיון שלה, אבל יש פעם אחת בשנה, שזה ביום השואה הבינלאומי, ב-27 בינואר, שאז האנדרטה מתקשטת בהרבה זירים, והרבה נציגים של נציגויות רשמיות בהולנד מגיעים לכאן. השנה, ב-27 בינואר, זה הטקס מיוחד במינו,
כאן, ממש בפארק הזה, בפארק ורטיים, מכיוון שזאת הייתה, זה היה טקס היסטורי, כי כאן לצד האנדרטה הזו של נויטמיר אושוויץ, ראש ממשלת הולנד, מרק רוטה, בעצם התנצל, התנצלות פומבית ראשונה מסוגה, בפני הקהילה היהודית, ובפני העם היהודי בעצם, על החלק של הולנד במלחמה. ההתנצלות הייתה, התנצלות שכוונה לזה שהם או לא עשו מספיק כדי לעזור. אנחנו יודעים ש80%, כמעט 80% מיהודי הולנד הושמדו בשואה, ולקח להולנד הרבה מאוד זמן להכיר בתמונת המצב הזו, לגבש אותה ולהוציא אותה החוצה. ככה שהשנה, לראשונה, זה היה ממש אירוע היסטורי. הגיעו לכאן נציגים מהקהילות היהודיות, הגיעו גם ילדים מבית הספר היהודי, שגם ילדים שלנו לומדים בו, והיה כאן ממש איזשהו טקס מאוד מכובד פה על הדשא הזה. קדמה לו תהלוכה, שהגיעה מכיוון של בית הכנסת הפורטוגזית, זאת הייתה תהלוכה שקטה. אנשים הלכו על המסילות כאן, על מסילות הרכבת, לכמה זמן נעצרה כאן התנועה, עד שהם הגיעו לכאן והניחו את הזרים על גבי האנדרטה. ועד במשך שבוע הזרים היו כאן, וכל המראות השבועות היו בעצם מכוסות בזרים. זרים של הקהילות היהודיות, זרים של הממשלה, האזרים של משרדי הממשלה השונים, של נציגויות בינלאומיות. ובעצם, אם אנחנו נתקרב קצת, אז נוכל לראות שהתחתית של האנדרטה היא מראות שבורות. ובמילותיו של יאן וולקנס, שבעצם חשב איך אפשר להעביר את המושג הבלתי אפשרי הזה, איך אפשר להעביר את הרעיון הזה, איך אפשר להעביר באמצעים ויזואליים, אומנותיים, את המילה הזאת, אושוויץ, ואת כל מה שהיא, כל מה שהיא אומרת, והוא בעצם לקח מראות ושבר אותם, שהתוצאה היא שהמראות כאן משקפות שמיים שבורים. השמיים שבאושוויץ היו שמיים שבורים, וזה מה שיאן וולקנס ניסה כאן לעשות בעבודה שלו. אוקיי. כאן באמת רואים את האנדרטה ממש למחורת הטקס, עוד פעם, בדומה לאנדרטה הקודמת שאנחנו ראינו, מחוסה כולה בזרים, אחרי שבוע או שבועיים מפנים את הזרים, אבל העצרת, האחרונה באמת הייתה עצרת היסטורית, הנה יש כאן ילדים מבית הספר ראש פינה, חלקם הכינו גם עבודות, ממש עבודות שורשים, הרבה מהם צאצאים למשפחות של ניצולים, ילדים באו והקריאו קטעים, זאת אומרת, זה היה משהו מאוד חשוב במובן הזה. אם אני מסתכלת רגע על השעה, חברים, אז בעיקרון 45 דקות שלנו עברו. אני מניחה שאני אמשיך עוד משהו כמו 10 דקות, אז מי שרוצה מוזמן להישאר, מי שצריך ללכת, זה בסדר גמור, אני לא נעלבת מזה בכלל, אז אנחנו ממשיכים. אנחנו עכשיו בצד השני של בניין העירייה, שלתוכו נכנסנו מקודם. היום יש כאן בצד השני של בניין העירייה את בניין האופרה והבלט, בניין האופרה והבלט הלאומי, ומה שמעניין זה מה שאנחנו רואים כאן למטה, יש כאן את הפס הלבן הזה, שבמבט ראשון ובלי להתעמק, זה נראה רק כמו איזשהו פס לבנים לבן, אבל אם מסתכלים, רואים שכתובות על זה מילים, והמילים שכתובות על זה מספרות כאן בקצרה סיפור של בית יתומים יהודי, שעמד כאן עד שנת 1943, שבשנת 1943 הגרמנים נכנסים למקום הזה ומפנים מבית היתומים הזה למעלה מ-100 ילדים, עם אנשי צוות, הם בעצם מפנים לגמרי את בית היתומים ושולחים את הילדים מכאן למחנה סוביבור. עד כמה שאנחנו יודעים, אף אחד מהם לא ניצל, אבל היו כן ניסיונות להציל כמה ילדים, כשאנשי הצוות שלא היו באותו היום במשמרת,
אחרת בעצם הגיעו לרציף שממנו הילדים נשלחו, לרציף רכבת כאן באמסטרדם, והצליחו להוריד כמה ילדים מהרכבת ולהחביא אותם בתוך הסלים של האופניים שלהם. אנחנו לא יודעים, לא לגמרי בטוחים מה עלה בגורלם של, של הילדים האלה, אבל כן היה ניסיון הצלה שכזה. הבניין של בית היתומים עמד כאן עד שנות ה-80, ואחר כך הוריד אותו כדי לבנות כאן את בניין האופרה והבלט. אז שימו לב, יש כאן תמונה מתוך בית היתומים פנימה. תסתכלו איך, לבית היתומים קראו מגדלי יתומים, ככה מעיתים מגדלי יתומים בהולנדית. זו תמונה מבפנים, משנת 1912, זה היה בית יתומים מאוד מתוקתק, מאוד מסודר, מאוד מוקפד. באופן כללי, זה לא רק עניין יהודי, זה היה איזושהי דאגה סוציאלית, רווחה כללית עבור היתומים, לא רק איזה מקום שבו הם יוכלו לחיות בלי הורים, אלא מקום שממש יוכלו להכשיר אותם לחיים בחוץ. ככה היה גם בית היתומים הזה. זה היה בית לבנים, ליתומים. בצד השני של השכונה עומד עד היום בית שהיה בית יתומות. הנה הבניין, כמו שהוא היה נראה, זה מהצד של האמסטל, הנה הבניין לפני הריסה, זה בניין בית היתומים, וזאת התמונה שבעצם בית היתומים עמד כאן. תסתכלו, אני עכשיו ככה מראה עם, עם החץ, לא יודעת אם אתם צריכים לראות, קצת משמאל לקרון הפתום הזה. אז זה הסיפור של בית היתומים. עוד פעם, זה בעצם כל המקום הזה מלא בהיסטוריה יהודית על כל פינה. העניין זה שקשה לראות את זה. כי כשאנחנו הולכים ככה סתם פה ברחובות, לא תמיד אנחנו רואים. צריך להרים את הראש, צריך להסתכל למטה על הרצפה, צריך לקרוא. לקרוא מה כתוב, לקרוא, כלומר, מה כתוב בכתובות, לפעמים אין כתובות, ואז אתה פשוט מצליב נתונים זה עם זה, מצליב כתובות, וככה מגלה. אז זה בית היתומים לשעבר. שימו לב לפסל הזה. הפסל הזה נמצא בתוך ממש בניין העירייה, יש כאן איזשהו כנר שמתפרץ מתוך הרצפה. הדבר המעניין זה שאנחנו לא יודעים מי עשה את זה, לא יודעים מי האומן שהציב כאן את הפסל הזה מתישהו בתחילת שנות ה-90, סוף שנות ה-80, שאז בעצם חנכו את בניין העירייה של אמסטרדם, והמיקום שנבחר כדי לשים כאן את הפסל הוא כנראה לא מקרי. יש כאן איזשהו רמז למנגינה היהודית, כן, לקולות של השכונה היהודית שנשמעו כאן לפני המלחמה, היו ואינם, וזהותו של האומן נותרת בעצם כתעלומה. אנחנו לא יודעים עד היום מי עשה את זה, מי הציב כאן את הדבר הזה, הוא לא הזדהה בשום מקום. יש השערות לגבי זהותו, אבל עדיין זאת תעלומה. כמו מוזיקה שפורצת מתוך הרצפה, רצפה כמו ההיסטוריה שבעצם מסרבת לשקוט. אז זה באמת קטע מעניין. מה שכתוב כאן למטה, יש פה מין שלט קטן שקבוע ברצפה, זה אומר בעצם כמו פטריות אחרי הגשם, ככה גם המוזיקה עולה מהרצפה, וזה באמת פסל מאוד מאוד חזק. יש השערות לגבי זהות האומן, יש גם שמנסים לקשור פסלים נוספים שלו, עבודות דומות שלו ברחבי אמסטרדם לאותו הבן אדם, אבל הוא בכל מקרה מבקש להישאר בעילום שם. אוקיי. אז אנחנו ממש לקראת סיום, הנה יש פה עוד תמונה של תעלה וסוס, וקופי שופ, סתם, אם תגיעו לאמסטרדם, לא תשבו בקופי שופ, לא חייבים לשבת בקופי שופ, יש כאן עוד מלא מה לעשות, גם בלי המקומות האלה, וזה ככה סתם בשביל הקטע. זה בית הספר שבו למדה אנה פרנק, בית הספר היסודי שלה, בית ספר מונטסורי השישי, תסתכלו שעל הקיר, יש מובאות מהיומן שלה, כן? זה ציור בעצם של הכתיבה שלה ביומן, בכתב ידה. היא למדה כאן עד שהיא עברה לבית ספר יהודי, הנה עטיפה של הספר, למה אני מספרת לכם את זה? יום אחד שתבואו לכאן, גם תלכו לבקר בבית אנה פרנק, אבל גם אני יכולה לספר לכם שלנו יש סיור אופניים בעקבות אנה פרנק, שבעצם לוקח לביקור במחוזות ילדותה. לא הבית שהיה מחבוא, אלא הבית ספר, זה איפה היא גדלה, השכונה שלה, החברות שלה, חנות ספרים שבה נקנה היומן, אז זה גם משהו שאפשר לעשות. אם מעניין אתכם לקרוא עוד על ההיסטוריה היהודית של אמסטרדם, אני ממליצה מכל הלב על הגיליון הזה של עיתון סגולה,
זה מחודש יולי 2019, משנה שעברה, גיליון שכולו ממש אחד לאחד, הרחבות גדולות וחומר מצוין שמשלים ומרחיב את הסיור היהודי באמסטרדם, מאוד מאוד מומלץ, עיתון סבולה משנה שעברה. אני מחכה לכם חברים, אני מאחד לכולכם רק בריאות ונחת ורק ברכה והצלחה, ואני מקווה שאנחנו נתראה בקרוב. להתראות. חברים, אני רואה שיש עוד אנשים, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אפשר לשאול שאלה, אפשר לכתוב, ראיתי שמי שכאן ואולי עדיין שומע, ראיתי שכתבו כאן כמה דברים. הסיבה שגרמנים לא נגעו בבית הכנסת, שבית הכנסת היה מוכר לדי ממשלת הולנד כאתר היסטורי, זה נכון. לגרמנים בעצמם הייתה הערכה מאוד מאוד גדולה, למבנים של, לארכיטקטורה, לאומנות. הרבה מאוד יצירות אומנות נאספו כאן מבתים של יהודים, ובמובן הזה גם בית הכנסת היה עם איזושהי פנינה אדריכלית שחבל להרוס במובן הזה. שואלים כאן לגבי אנטישמיות בהולנד, בהתחשב בכך שראש עיריית רוטרדם המוסלמי, זו שאלה מורכבת. יש, אני יכולה לומר שיש ארגון שבשנים האחרונות מתעסק בתיעוד של מקרי אנטישמיות בהולנד. שוב, זה ממש נושא לעניין אחר, אבל אני יכולה לומר בקצרה שהם שמים לב שיש פיקים של אנטישמיות שעולים כל פעם שמשהו לא טוב קורה בארץ, אז האנטישמיות עולה גם כאן, ואז היא יורדת, ואז היא שוב עולה. אני לא חושבת שיש קשר לזה שראש העיר של רוטרדם הוא מוסלמי, אבל הנוכחות המוסלמית שמאגרים כאן היא גם עניין מורכב, וזה בא לידי ביטוי בכל מיני דרכים. אם מעניין אתכם לקרוא דוחות על אירועים אנטישמיים בהולנד, הם מתועדים וככה מועברים מאוד מאוד יפה, יש ארגון שנקרא CDCIDI, אז אפשר להיכנס לאתר שלהם ולראות. כתוב כאן דעה קדומה שהולנדים הצילו יהודים, זאת לא דעה קדומה, אלה עובדות, הרבה מאוד הולנדים הצילו יהודים. מקרים מדהימים של משפחות שלמות שהצילו יהודים, יהודים שהצילו משפחות שלמות, בכל מיני דרכים באמת, מאחורי ארונות, בין התקרה לרצפה, דברים מדהימים. אז זה לא דעה קדומה, היא דעה נכונה מאוד. האם הגיעו גם יהודים מגירוש ספרד? אז עד כמה שאנחנו יודעים, יהודים בעצם אחרי גירוש ספרד הגיעו לפורטוגל, כלומר, מגירוש ספרד הם נפוצו בכל מיני מקומות, גם באגן הים התיכון, הגיעו גם לפורטוגל, אבל לא הגיעו להולנד מיד אחרי גירוש ספרד, כלומר, עם גירוש ספרד 1492, אז יהודים לא מגיעים אז. הם מגיעים קצת פחות מ-100 שנה אחר כך, מפורטוגל, לא מספרד. האם יכול לומר שמקרה אנה, אני מניחה שמקרה אנה פרנק הוא חריג, מה הכוונה חריג? למשפחת פרנק, משפחת פרנק הייתה משפחה שהסתדרה, כן? לאוטו פרנק היה הרבה מאוד כסף, הוא ראה את הנולד, הוא צפה שההסלמה הזאת תסלים, שהמצב יהיה מאוד מאוד גרוע, ולכן הייתה לו את האפשרות לדאוג מראש למחבול המשפחה שלו. לא לכולם הייתה אפשרות כזו,
יתרה מכך, הרבה אנשים הסתירו יהודים גם בעבור בית הכסף, ומי שלא היה לו, מי שלא היה לו איפה, ממה לשלם, פשוט לא היה יכול להרשות לעצמו את הדבר הזה, והיו גם סיפורים של אנשים שהכביעו יהודים, ואז הכסף, ואז הכסף נגמר, ואז פשוט הסגירו אותם לגרמנים, ונגמר כל הסיפור, זאת אומרת, אז אם המקרה של אנה פרנק היה חריג, זה גם כן נושא להרצאה נפרדת, אבל אנה פרנק היא PR מעולה. זה public relations בצורה הכי טובה שיש, קצת אחרי השואה, ניצולי שואה, התבטאו ואמרו שאנה פרנק זה PR, זה ה-PR של הולנד, זה סיפור שמשחק נהדר בעולם, היא כתבה, זה הגדולה של הסיפור הזה. תודה רבה פנינה, איזה כיף, דש לכולם, כיף לראות את השמות שלכם כאן. טוב, חברים, אז בריאות והצלחה, תודה רבה, גם אני נהניתי מאוד, להתראות.